תושבים יקרים, ביום שלישי, ה-31 באוקטובר, באר שבע, תלבש חג. נציין 100 שנה לשחרור העיר על ידי כוחות האנזק במלחמת העולם הראשונה, בשורה של טקסים ואירועים. נארח ראשי מדינות, שגרירים מכל העולם, ואלפי תיירים, שיגיעו אלינו כדי לחגוג את המאורע ההיסטורי. מטבע הדברים, אירוע ממלכתי בינלאומי בסדר גודל כזה דורש היערכות מיוחדת, חסימת צירי תנועה והבטחה קפדנית. אני פונה אליכם ומבקש לגלות סבלנות ואורך רוח. אירוע כזה קורה רק פעם במאה שנה.